שלום, אני מרגלית, והיום נמצאת איתי רונה. ורונה אומרת לי שהיא רוצה היום לספר לי על הכלב שלה, בובי. יאללה, תספרי על בובי, רונה, אני ממש סקרנית. רונה מספרת שבובי, הכלב שלה, כל פעם שיש אזעקה, רץ איתם ישר למקלט. ושהיא דואגת, היא תמיד חושבת מה בובי מרגיש, היא דואגת שאולי הוא גם מפחד, אולי הוא רואה שהיא קצת מפחדת. וואי רונה, איזה מקסימה את שאת חושבת על בובי. מעניין באמת מה הוא מרגיש שיש אזעקה. מה את חושבת שבובי מרגיש? רונה אומרת שהיא לא בטוחה, אבל היא חושבת שהוא גם פוחד. הוא תמיד בא אליה ברגע שיש אזעקה. ואז מה אתם עושים במקלט, רונה מתוקה? רונה מספרת שבמקלט היא אוהבת לחבק את בובי ממש חזק, כי הוא כזה חמים ונעים ומלקק אותה באהבה. את יודעת רונה, אני בטוחה שגם לבובי ממש ממש נעים כשאת מחבקת אותו. רונה מספרת שאמא תמיד מכינה מים וחטיפים ומביאה אותם למקלט, והיא מביאה גם חטיפים לבובי. ורונה מספרת שאז היא משחקת עם בובי במשחק הניחושים. מה זה משחק הניחושים? רונה מחביאה חטיף באגרוף שלה ומראה לבובי את שני האגרופים כדי שהוא ינחש איפה היא החביאה את החטיף. והוא מגלה? רונה אומרת שהוא תמיד ישר מגלה. הוא מריח את האגרופים והוא ישר יודע איפה החטיף וזולל אותם במהירות. וואו רונה, איזה משחק יפה המצאת לך ולבובי. תגידי, במקלט אצלכם יש עוד ילדים? רונה אומרת שבמקלט יש עוד ילד שקוראים לו עמית, שבהתחלה הוא פחד מבובי. אבל עכשיו, כשהוא רואה כמה בובי חמוד וחברותי, הוא מתחיל להתרגל אליו. ואתמול בערב במקלט הוא אפילו ליטף אותו. ורונה ראתה שהוא מחייך ושממש ממש כיף לו. רונה אומרת שהיא ראתה כמה זה מרגיע אותו. את יודעת רונה מתוקה? זה ממש יפה איך שאת ובובי עזרתם לעמית המתוק. את יודעת מה רונה? כל הכבוד גם לעמית, שהתגבר על הפחד שלו והראה כמה שהוא אמיץ. ועכשיו הוא כבר לא פוחד מבובי הכלב. רונה אומרת שבאמת בובי הכלב ממש עוזר גם לה וגם לעמית. והיא שואלת, מה עוזר לכם להתגבר על הפחד ולהיות אמיצים בימים האלה? וואו, איזו שאלה מעניינת רונה, אני ממש סקרנית מה הילדים יגידו. רונה אומרת בינתיים להתראות מרונה וממני. ביי חמודים.